החרדים אל דברו, זו מילה שמופיעה פעם אחת ויחידה בכל התנ"ך. החרדים, בדיוק כמו שקוראים להם היום. שימו דבר השם החרדים אל דברו. מי זה החרדים? אלו תלמידי חכמים. אמרו אחיכם, אלו בעלי מקרא, שונאיכם, אלו בעלי משנה, מנדיכם, אלו עמי הארץ. אומר רש"י שתלמידי חכמים מנודים ומשוקצים בעיניהם. אבל מה יהיה הסוף? בסוף יהיה ונראה בשמחתכם והם יבושו. זאת אומרת, עם ישראל כולו ישמח עם לומדי התורה, עם ישראל כולו ישמח עם מלכות השם, עם ישראל כולו ישמח בבית המקדש.